פותחות שבוע לשבוע של תשעת הימים. מה עושים בשבוע שכזה? מתחברת בתודעה למצב השכינה. נשמע ענק. מה הכוונה? ממעטת בשמחה, מרבה בכיווי וציפייה. צריך כאן את העזרה של כל הנשים. למשוך קו של אור לתוך החלל, לתוך המחלה, הפחד, החלחלה. לעשות כיווי כהוראת הרמח"ל הקדוש. כל המקווה, תפילתו עולה ללא אמצעי. לישועתך קיוויתי השם. השם לישועתך קיוויתי. מתוך תפילה ושיר, לעלות קו של תקווה, לאוצר מתנת חינם, למקום הרחמים הגמורים, ולבקש גילוי אהבה שלם. לבקש, לבקש, ושוב לבקש. וממש לראות קו של אור, שכל הנשים העבריות יראו למעבר, מעבר למה שהעיניים הפיזיות שלנו רואות. ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. תראי בעיני רוחך איך השם שב לציון, וכולנו עולות בלבן, עם ביקורים וטופים, וכל אומות העולם עולים ורואים בשוב השם ציון. כשכולנו נראה ונאמין באמונה שלמה בביאת המשיח, בחיזיון הגדול של בית המקדש, ונצפה ונקווה לו, ממש נעלה קו של תקווה ואור, אז גם נכין, מן הסתם, בגד לכבודו, כמו שעשו הצדיקים, והוא יבוא להודיע שכל קוויך לא יבושו. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.